טוב, סליחה על הרעשים ברקע, אבל בקיצור זה ערוץ של קלאש רויאל. כן. אנחנו עכשיו הורדנו את זה מההתחלה, ואנחנו פשוט רוצים להראות לכם את כל התהליך של המשחק. אז אנחנו ניכנס. אז כן, אני באופן פה, ומי שרוצה לדעת, גם לי יש ערוץ בנפרד משלי. ותכתבו בתגובות כל טיפים שאתם רוצים או משהו, ולי ואופק אנחנו עוד מעט נייצר ערוץ משותף. זה אולי יהיה הערוץ משותף שלנו, והוא גם עוד מעט יוריד, כאילו עוד מעט יעשה אולי סרטון משלו. זאת אומרת, לכל אחד משלנו יש לנו סרטונים משותף, בנפרד הוא יעשה פוקימון גו ושקיר, ובמשותף זה קלאש רויאל. אז כן, אז אנחנו עכשיו נתחיל לשחק. כן. דרך אגב, על הרקעים, על האנשים. דרך אגב, זה רוי ואני אופק. אני עכשיו פשוט אפציץ אותו באנשים. אופק זה שנדבר. כן. זה שנשחק. כן, אנחנו גם ניתן לכם טיפים בהמשך, ובקי מרינה 2, 3, 1, לכל ההרכבים, לכל הערים. ניתן לכם דקים לכל הארנה, וניתן לכם טיפים ודברים טובים לארנה 1 עד 2, כי ב3 יש כבר ברברים וכל מיני. עד שתשיגו ברברים ובלון וכל את זה, אז תעשו את ההרכב שאנחנו נגיד לכם. יש לך להרכב למי שיש את ארנה 1, 2 וברברים 3. וגם בלון וכל הסקלטון גיין אז כן, ואתה יכול לעשות ככה. אז אני פשוט לוחץ על הקארט. ועדיף לשים בארנה 2 ו1 דברים של 1, 2 ו3, ואחד תעשו על היריב. כן, תעשו עליו לחץ. כן, תעשו עליו פוש. ואם הוא מגן הרבה בצד אחד, תעשו נגיד בצד שמאל, תקיפו עם דברים גבוהים בצד שמאל כדי שהוא יגן, נגיד בומבר ודברים כאלה. תעשו הכל תוך שנים בצד שמאל, ואז הוא ננסה כמה שיותר להגן, ואז כי הוא יתבלבל אז הוא לא יודע על מה יותר להגן, אז תעשו גם על ימין וגם על שמאל. ובארנות גבוהות תלכו גם על הקטנים, בארנות קטנות כמו 1. כן, כי שהבניין האמצעי שלו מגיע ממש אלינו. אבל רק שתדעו, לא רק עכשיו אנחנו מתחילים, אנחנו פשוט מחקנו אצלי בשביל הפוקימון גו. כן, אני כבר בארנה 4 עוד מעט, עוד משחק 1-2. אני הייתי ב3 מקודם, אני חושב. כן, הוא בפעם קודמת היה ב3, ואז מחק כי הוא רוצה להוריד פוקימון גו, עד שהוא הבין שזה לא תפס את כל המקום. כן. אז הוא הוריד מחזרה, הוא עשה טעות קטנה, הוא לא ניסה קודם כל להוריד את הפוקימון ואז ניסה. מוסקיטרית? יש! מוסקיטר, ורק תדעו, זה תמיד הולך כמוסקיטר בחירה שלך. אנחנו מצטערים על הרקע, פשוט הולכים כאן כל שנייה. טוב, כן, ורק תדעו, האליקסיר פה זה 3.6. זאת אומרת שזה יחסית קצת, בשביל זה וגם על הדברים הקטנים עד... בכלל לא הבנתי מה זה. מה זה האליקסיר? זאת אומרת כאילו שאלה מצוינת גם אם אתם לא יודעים, זאת אומרת שזה כל הפושים גם, זאת אומרת שזה ייתן לכם את כל הפושים הגדולים. אם תשימו קצת של עד 4.3 משהו כזה, זה יהיה טוב, אבל במקרה אם אתם ברמה גבוהה תמיד שמים את זה עד 3.7 משהו כזה, וצריכים לשים דברים הרוב קטנים כדי לתת עליהם פושים. אם תשימו גדולים ויתקיפו אתכם אז זה יהיה קשה, כי כבר ירסו לכם בית, ועד שתגיעו למה שאתם רוצים, להגנה שלכם, זה ייקח לכם הרבה זמן להרוס את זה. אז עדיף יותר לשים קצת כדי שתגנו וגם תתקיפו. ואם אתם רוצים להתקיף הרבה טוב, תשימו נגיד אחד גרוע להגנה ואחד טוב להתקפה. נגיד בומבר להגנה, של סקלטון ארמי וזה. כן, בומבר זה השלג הרתקה, יכול להכין לשחק עם זה. ונגיד להתקפה זה סקלטון, גיינט סקלטון, וכל מיני דברים חזקים. אז
ודבר ראשון, אני לא משחק. אנחנו עושים בדיבור. אבל בסרטון הבא נראה לי שהוא ישחק יורי. אוקיי, זה מוזר, זה כאילו יש לו רק קצת, מה זה כאילו יש לו רק שנות אחד בירים. שם רק את הסקלטון. לא, רק ריבים. הנה, זה לא אינטרנט, זה החממים. חמומים, אני יודע מה. ואם אתם רוצים, אנחנו גם נעשה... מה לעשות? עדיף מוסקיטר. כי מוסקיטר, דרך אגב, זה כמו הוג ריידר. זה מוריד את אותו דמל מרחוק רק, אבל יש לו פחות חיים, אז... עכשיו אני אסתכל. טוב. אבל הוג ריידר זה קצת יותר טוב ממוסקיטר, כן. אבל מוסקיטר זה גם... מישהו יודע מה זה הוג ריידר? זה אחד מהגנב. כן, אחד מפטיש. הוא יכול חזיר, כן. רגע, ניצחון נגדים שלי. טוב, זה לא ניצחון. אוקיי. ודרך אגב, אם אתם רוצים, אנחנו גם נראה לכם איך מורידים את התוכנה הזאת ואיך עורכים ואיך שולחים ליוטיוב הכל. תשלחו רק בתגובות. זה תוכנה כי זה שמצלמת את זה, אבל מראה את הכל שלך. יש כל מיני, אם אתם רוצים אתם יכולים לחסום את זה. ולפני שתשלחים ליוטיוב, עדיף קודם כל לראות את הסרטון שלכם אם הוא טוב. אוקיי, ואם אתם רוצים לעבור לבל תוך שנייה, דקה, הכל, פשוט תצטרכו לשדרג מלא. לשדרג מלא. פעם לא קיבלתי שום דבר לשדרג, אבל גם משהו. ורק תדעו, אתם רואים את הבית הגדול שלכם, תמיד תתחילו משם, כי עד שהוא יגיע, יהיה לכם מלא אליקסר. אז תתחילו, תחכו עד איפה, תתחילו ליד הבית שלכם, עד שכבר יגיע. יש לכם רק 2 קלפים. לא, לא מעצבן. אז הוא יתחיל להוציא אותך, הוא יקום ויוציא אותך. אז בחיים אתה צודק, הוא יתחיל להגן. אז הוא יעזור להגן, אז אל תעשי את זה. או, זה עם האפיק. אוקיי, עכשיו הגענו איזה אפיק מה תצא לי? נראה לי וויץ' או פרינס, כי בייבי זה קונים הרבה. לא, נראה לי האמת תצא לי סקלטון עם המזל שלי, אבל זה כמו שיצא לי. טוב, בוא נבדוק מה יצא. תקוו או שזה סקלטון אמרי או שזה מה לי פרינס? מה לי פרינס? בואו נשלח את זה. טוב, אתם מוכנים? 1, 2, פרינס! הופה. יש! אוקיי. הפרינס אם אתם לא יודעים הנה עכשיו אתם רואים כי נוסף לכם עוד משהו, האליקסר גבה והפך ל-3.8. מעכשיו, משום שאני אקבל אני... כי ככה יהיה לכם יותר פוש גדול על ה... כן. אחרי סוף החימומים, נעשה סרטון אחר, כי עכשיו אנחנו רק נראה לכם את החימומים הגדולים. כי אנחנו רק רוצים בחימומים לתת לכם כמה טיפים וזה, לפני שאתם מתחילים את כל הסרטון האמיתי עם הארנת ה-1, 2, 5. משם אנחנו נראה לכם את כל הסרטוניות, וככה תבינו יותר, ותדעו למה אנחנו עושים את הדברים האלה, ולמה בכלל כאילו שלא סתם, כאילו זה לא כאילו אגרסיבי ומדברות האלה. זה הבניין. מארנה 2, 3, תתחילו לעשות את הבתים הקטנים, כי בלבל שלו יש לו יותר חיים לבתים, אז עדיף להתחיל על הקטנים. שאם הוא עושה לכם בית, אז אין לכם יותר סיכוי עליו. שלא, כי לבית הגדול האמצעי יש הרבה יותר חיים, אז זה לא טוב להתחיל על הגדול, עדיף על הקטנים, זה מה שכן. זה כל מי שאני יכול לקבל גם. מהחימומים זה כל מה מה? את זה אפשר להיות מארנה 1? את זה? את ה... כן, את אלה קונים גם. טוב, אז בוא נראה די מה יש לנו לקנות, כי אנחנו... לא, רק מארנה 1 אפשר. כן. בוא נלך לארנה 1, נעשה סרטון חדש, ונעשה
נעשה כל מיני דברים מגניבים. אבל מהסרטונים של הארנות נעשה איזה 2 קרבות, לא הרבה. אבל יהיו גם סרטונים שרוצים כמה קרבות. כן, ואולי אופק יצטרף לקלאן שלנו, של כולם, אפילו מי שחדש אצלנו נכנס לקלאן. אני אמרתי את זה בערוץ שלי שכנסו לקלאן, אז הוא נכנס. מישהו ישראלי דווקא, והוא קצת חכם כזה. אז לערוץ שלך. אז אני אגיד, קוראים לה, אין לו בערוץ, אבל אני אעשה ערוץ חדש ונשלח לשם את כל הסרטונים, כי הערוץ שלי זה לפי האימייל, אז פשוט אפשר לחפש ביוטיוב. אבל הערוץ של הפוקימון גו, בטעות רשום אתר, בטעות, אבל... כן, אבל אנחנו פה עם... יכול להיות שזה עם ערוץ אחר, או שזה עם הערוץ הזה, אני לא בטוח, אבל את הערוץ רואים לא בבולט, וזה למטה, אז זה לא בולט יותר. בואו נכתוב את השם, נכתוב לנו פה יוטיוב, יוטיוב גיימינג. יוטיוב, יאללה. לא, נקרא לעצמנו... אופק יוטיוב. כן. לא, נכתוב את המילה. לג'נדרי. לג'נדרי, אוקיי, לג'נדרי. מי שיודע מה זה לג'נדרי זה קלפים נדירים. אז... כן. אוקיי, אני לא בטוח שככה כותבים, אבל סבבה. אל תתעקו עלינו, אל תהיו על רסרים. פשוט תגידו, יש לנו משחק אחד לפני שנעצור את הסרטון ונעשה סרטון חדש. כן, עכשיו זה המשחק האחרון, אני מציע שרוי ישחק בארנה אסטרטגית, רוצה? לא, בעצם בארנה אחד, כי כאן לא שמים בארנה אחת אני אשחק, ועכשיו הוא ישחק. נעשה כל סרטון מישהו אחר עושה, סבבה? רוצה? למה לך? כן. בסרטון הזה הוא שיחק בפעם הבאה, בסרטון הבא. ונעשה כל סרטון... רגע, כמה זמן עכשיו? 12, אז אולי נעשה כל סרטון 20 דק. לא, נראה לי 10 דקות. עכשיו נעשה בגלל שזה קצת, אז עדיף שלא נעשה 15 דק. מה שיצא, אז יצא. בסרטונים הבאים זה כבר יהיה 15 דק או משהו כזה, דק זה כאילו דקות בקיצור. כן. שים בומבר. כן, זה בדיוק מה זה נראה. בומבר זה טוב, בומבר זה מוריד קבוצות עם הפצצות. כן, אבל נראה שאם אתה שם אותו למלא אנשים זה כזה מחסל. זה מחסל, שמים לך... אבל יש רק בום. בומבר זה חזק. אם שמים לך כאילו סקלטון ארמי, ואתם רואים שהוא נשאר לו רק חצי מהסקלטון ארמי, שימו בומבר, בומבר קורא את זה. 2 דקות מצב וזה. ודרך אגב פרינס זה יכול להוריד את כל הבתים פה, אז פרינס זה מאוד טוב לארנה 1 ו-2, 3 זה כבר לא כל כך טוב שימושי 3. אבל עדיין יש כאלה שאפילו בארנה איזה 6 משתמשים בו, וזה לא כזה טוב. זה שאתם רואים שמנצחים את זה. עם פרינס בארנה כאלה זה לא עוצר, זה לא הורס בית. טוב, זה אולי יכול להרוס חצי. לג'נדרי ניצח. טוב חבר'ה, הסילבר הראשונה שלנו. כן חבר'ה, אז אנחנו יכולים להתראה בסרטון הבא. רק בוא נבדוק רגע, בוא נבדוק מה יש לי. אוף. וויץ', יפה. טוב, נפתח. זה... מה שאתם רואים לא עצו משהו. טוב, אז נתראה בסרטון הבא. ביי.